תראו איזה גול נתן הכניס. זה זווית אחלה לראות את זה. אם זה לא גול מטורף, תרשמו בתגובות אם זה גול. על זה חייבים 10,000 לייקים. חייבים. הוא שם את זה רק. הוא. המומחי. תראו עוד גול. זו הזווית הכי טובה שיש. איזה גרוע, השחקן שהיה נגדי. תסתכל איזה שער גרוע יש לו. גם במספרת הוא לא זז, גם בזה בקושי זז. והגול הראשון? לא אחלה. לא כזה. סתם אחלה גול. אותו שחקן? השחקן זה עם 3 או צמד? צמד. אבל 3 עליו, הם לא מצליחים לסגור עליו. לא, הוא התקפה. הוא היה התקפה. ראיתי אותו הרבה בהתקפה. זהו, אין עוד גולים, ביי.